בוקר טוב, אני שמח לפתוח את שבוע הבטיחות בכי"ל, שבוע מיוחד, ראשון מסוגו שאנחנו מקיימים בכי"ל, ואני רוצה לקחת את ההזדמנות ולשתף אתכם במחשבות או ברעיונות, בבטיחות החדשה שאנחנו מטמיעים בכל אתרי המגזר. הנושא הראשון והמרכזי הוא האחריות האישית. כל אחד ואחד מאיתנו אחראי על קיום ההוראות ולהשתמש בציוד המגן שניתן לנו. הדבר השני זה החברים שלנו, לוודא שהחברים שלנו שעובדים לידינו, עובדים בסביבתנו, אכן משתמשים בציוד המגן וממלאים את ההוראות. הדבר השלישי שקשור זה הנושא של זיוות העבודה. אני מבקש מכם, כל אחד שנכנס למקום העבודה, יתחיל את העבודה רק לאחר שזיבת העבודה נקייה, בטוחה, וכל אזורי המילוט או הדרישות להיחלצות ברורים וידועים. לפני שמתחילים את העבודה. אלמנט חשוב בבטיחות זה תכנון העבודה. כשאתם מגיעים לעבודה, תשאלו את עצמכם, מה יכול להשתבש? תעצרו, תחשבו, תראו איפה הבעיות, תוודאו שיש את ההגנות המתאימות, ורק אז תתחילו לעבוד. במסגרת הטמעת הבטיחות החדשה באתרי המגזר, למדנו מטון קונקלין שהבטיחות אינה רק היעדר תאונות, אלא כמות הפעולות הפרואקטיביות או הגנות ששמנו. חשוב לזכור שאת הפעולות בסוף עושים אנשים, ואנשים עושים טעויות, ולכן לפני שאתם עושים עבודה, תבדקו מה הסיכונים, תבדקו האם שמנו את כל ההגנות המתאימות שימנו איזשהו כשל, ורק אז תתחילו את העבודה. כארגון שרוצה להשתפר גם בבטיחות, חשוב ללמוד ולהשתפר וללמוד מאירועים. אחד המרכיבים שהטמענו במסגרת הבטיחות החדשה הוא צוותי הלמידה. צוותי הלמידה הוא כלי חשוב מאוד להשתפרות, שמאפשר לנו ללמוד מאירועים שקרו, אבל הוא גם מאפשר לנו ללמוד מאירועים שעדיין לא קרו. וזו קפיצת המדרגה המשמעותית שתביא לשיפור בבטיחות באתרים שלנו. מצפה לנו שבוע מלא פעילויות, הרבה תכנים בתחום הבטיחות, ואני מאחל לכולנו שנפיק את המרב, נלמד, נשתפר, והכי חשוב לכל אחד מאיתנו, שכל אחד מאיתנו יחזור הביתה בסוף היום למשפחתו שלם ובריא. תודה.